בוקר טוב, יום ראשון, פרשת יתרו וישמע יתרו. מרש"י, מה שמועה שמע ובא? שואל החתם סופר, קשה, מהי קושיין? מה זה מה שמועה שמע ובא? הרי כתיב, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. גם יש להקשות, מה היא טעמה לא בירך את השם עד ששמע סיפורו של משה רבנו, ואז הוא אמר, ברוך השם. למה הוא לא אמר את זה לפני כן? ועוד קשה, אח הכתיב, כי הוציא, ולהלן כתיב, כי הציל. ויש לייש, ליישב. דרך העולם לגזם בשמועות. כלומר שמועתי, ויתרו שהיה יודע את מעשה מצרים ופרעה, שהרי הוא היה מיועציו. על כן היה קשה בעיניו להאמין, אפילו יציאת מצרים על דרך שלושת ימים. ומכל שכן להאמין חירות עולם, זה היה נמנע בעיניו. הוא לא האמין. אך שמע כל כך הרבה ניסים ונפלאות אין חקר. כלומר, השמועות היו כאלה מדהימות, שאמר, אי אפשר שהכול שקר. לכל הפחות, יהיה מקצת דמקצת אמת, שיצאו לפחות לשעה, על כל פנים לפי שעה, לעבוד את השם בהר ההוא. אבל חירות עולם, אין שומה ואמינה. ועל כן מספר הפסוק שבחו של יתרו, אל מדבר אשר הוא חונה שם, אמר האלוקים, אף על פי שלדעתו אינו אלא חירות זמן. כלומר, זה חירות, זה הפסקה זמנית, וישובו אחר כך למצרים. מכל מקום נעקר ממקומו לחזות בנועם השם בהר האלוקים. ואף על פי שאינו הולך אלא אחר המדבר. ומשומחי לא היה מברך ברוך השם על ההוצאה ברשות פרעה, ולא הייתה הצלה לחירות עולם. עד אחר כך, כשסיפר משה ויצילם השם, היינו הצלה ולא רק יציאה בעלמא, וואו, על כן אמר ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים. על כן אמר וישמע יתרו אשר עשה אלוקים למשה שמיעת אוזן כל אשר עשה. היינו קריעת ים סוף ועמלק וכן באר ומן כמו שפירש רש"י. ומכל השמועות הללו שמע שמיעת והבנת הלב שעל כל פנים קצת מזה אמת. כי הוציא השם את ישראל ממצרים הוצאה ולא הצלה. ורצו חז"ל שנדע כמה קשה היה ההוצאה שמרום שמועות הנפלאות הגדולות האלה הבין שעל כל פנים הוציא את ישראל ממצרים, שעל ידי שמועות האלו נשאו ליבו לבוא למדבר. יש כאן וורט נפלא. הוא אומר, אנחנו כבר גס ליבנו. אנחנו כבר, כל הזמן יציאת מצרים, יציאת מצרים. זאת אומרת, אנחנו לא מבינים. יתרו, אפילו על רבע שמועה של יציאת מצרים, הוא כבר היה מוכן לעזוב את הבית. הוא עדיין לא האמין לכל הסיפורים, כי, כי זה היה נראה בעיניו פנטסטי, בלתי יאומן. אבל... גם אומר על המקצת של המקצת של המקצת, גם על זה הוא היה מוכן לבוא. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה, רש"י פירש לשעבר היה משה תולה הגדולה בחמיב, שנאמר וישוב אל יתרו חותנו. וכאן מתכבד יתרו במשה, אני חותן המלך. הנה כתיב כהן מדיין חותן משה, מה שאין כי הם משאר המקומות. ונראה לי אני דעתי רמז, אומר החתם סופר. כששמע יתרו, אז עדיין היה כהן מדיין. ונעשה גם כן חותן למשה, והתכבד במשה. כששמע גדולתו, ומיד הזניח כהונתו, ולא נזכר עוד ממנו, כי עליו מחשבתו להתגייר. על כן, ויקח יתרו חותן משה, את ציפורה אשת משה, ולא הזכיר יותר כהן מדיין. והיינו, ואמר ליתרו למשה, אני חותנך יתרו בא אליך, ולא כהן מדיין. כי רוצה אני להתגייר, גמרנו עם הסיפור של הכהונה במדיין, אני רוצה כבר להיות יהודי. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה, ורש"י, <עש> <עש> מה שמוע שמעה הוא בא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, וזה מחילתא. יש לפרש, כי יתרו כאשר שמע למרחוק קריאת ים סוף, אשר שומו הולך בכל העולם כדאיתה במחילתא, שבשעה שנבקע הים קולו הולך מסוף העולם ועד סופו, שנאמר כי שמעו כל מלכי האמורי, והבין כי כל מידותיו של הקדוש ברוך הוא הם מידה כנגד מידה. הם חטאו בכל הבן, הילוד, היאורא תשליכוהו, ולכן נידונו במים. ואז עלה בדעתו, רגע, רגע, גם אני לא בדיוק צדיק תמים. כי גם הוא לא ביושר עשה. אז כאשר היה במושב היועצים, כאשר המתיקו סוד על בני ישראל, בהבה נתחכמה. שחז"ל אומרים, איוב ששתק, נידון בייסורים, בלעם שנתן העצה נהרג, ויתרו שברח זכה לכל הכבוד. והוא ברח מהם, וחשב אולי אם היה מייעצה עצה עגונה, בדברים היוצאים מן הלב, הנכנסים ללב, שאל, יחטאו בנפשותם לעבוד ולשעבד, אולי היו שומעים בקולו, ולא היו ישראל נתונים בעינוי ובשעיבוד הקשה הזה, ואולי הוא חטא במשך חסך עצמו, לייעץ להם עצה טובה בעד ישראל, וערער לעשות תשובת המשקל מידה כנגד מידה. אם הוא חסך מייעץ עצה הוגנת בעד ישראל, לכן כאשר יצטרכו בני ישראל לעצה, וואו. ייעץ אותם כהוגן ויגמול עמהם חסד. כי הבין ולמד כך מקריאת ים סוף. ככל דרכיו של משפט, של הקדוש ברוך הוא, משפט מידה כנגד מידה. אם כן, לתקן חטאו ולשוב בתשובה, הוא צריך לתת להם עצה טובה. בהתחלה הוא חשב, כאשר חטא בשבע אל תעשה מלייעצם ושתה, כך יהיה תשובתו בשבע אל תעשה, כאשר הזדמן לו בביתו ישראל. ייעץ להם עצה עגונה. בהתחלה הוא אמר לעצמו, אה, נשאר בבית, ואם מישהו ירצה אותי, נותן לו עצה. אבל היתה בחובת העברות בחסיד אחד שראה, אחד שעובר עבירה בחשק ובהתלהבות, וטרחה לטרחה מרובה, ולמד ממנו אותו חסיד, לעבוד את השם בעירה מרובה. טוב, איך כל זה קשור ליתרו, נראה בהמשך, בעזרת השם, שלום שלום.